עכשיו לסערה בעקבות דברי הרב שמואל אליהו, הרב הראשי לצפת, בסוגיית שירות הנשים בצהל. הרב אליהו קורא היום לפטר את הרמטכ"ל אייזנקוט, וטוען שצהל אימץ עמדות פמיניסטיות רדיקליות. הנה דברים שאמר הערב הרב אליהו בראיון לליטל שמש בתוכניתנו לפני כולם. יש ירידה כבר 3 שנים בירידה של מוטיבציה של חיילים מתגייס לקרבי. שאלתי את עצמי, מי חתום על הירידה הזאת? ויש חתום אחד, שזה הרמטכ"ל, שעשה כמה וכמה מהלכים שלפי דעתי גרמו לירידת מוטיבציה. כל הקידום של אג'נדות פמיניסטיות רדיקליות, יש לומר, בתוך הצבא, על חשבון איכות הצבא, על חשבון איכות היחידות הלוחמות, על חשבון מוטיבציה של החיילים הדתיים להתגייס. ואנחנו עם הרב אוהד תהרלב, שלום לך. ערב טוב לך ולצופים. ערב טוב. הרב תהרלב, תלמידותיך משרתות בצהל, אתה שותף פעיל בעיצוב השירות המשותף בצבא, אתה שומע את דבריו של הרב אליהו לפטר את הרמטכ"ל? האמת שאני גם נחרדתי מהדברים שהוא אמר. אני חושב שהם לא היו כל כך במקום, אמנם זכותו של כל אדם להגיד מה שהוא רוצה. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית. כן. אבל יש פה איזשהו משהו קצת בוטה, קצת התערבות יותר מדי במקום כמו הצבא. הצבא במובנים מסוימים הוא מעבר לכל פוליטיקה, מקום שמאחד את כולם, ועד היום אף אחד לא התבטא ככה, לא על שום מפקד בצבא. ואפשר להגיד שהרמטכ"ל, אולי אני חולק על הדברים שלו, עושה דברים שלדעתי לא נכונים, אבל להגיד אמירה כזאת נחרצת, יש בזה קצת משהו שצורם לאוזן. הרב תהרלב, אבל זה לא רק הרב אליהו, כי בכל כמה שבועות אנחנו שומעים רב אחר מהציונות הדתית, ואתה יודע מה, אני רוצה לשמיע לך דברים שאמר בשבוע שעבר הרב הצבאי לשעבר, הרב רפי פרץ, אומר לחניכה, ואם תצטרכו ללכת ליחידות מעורבות על גופתי, הנה הדברים בראיון לערוץ 7. אני מאוד מאוד גאה בציונות הדתית, בדרך שבה היא נלחמה על נושא השירות המשותף. ואני ידעתי, וגם אמרתי לרמטכ"ל את זה לפני שנה שעזבתי, אמרתי, תדע לך, הציונות הדתית תעמוד על הרגליים האחוריות על הדברים האלה. ואני שמח שעמדנו על הרגליים האחוריות. ואני מאוד מאוד גאה ומודה לרמטכ"ל שהוא הולך איתנו. כי זה בלתי אפשרי בשבילנו. אני אמרתי לבחורים כאן, אם נצטרך ללכת ליחידות מעורבות, על גופתי תלכו. לא הולכים לשם. הרב תהרלב, דברים מרחיקי לכת של הרב פרץ, לא? תראה, האמת ש... עקרונית, אני גם מחנך את תלמידותיי לא ללכת ליחידות קרביות מעורבות, לגדודים כן. המעורבים. אני חושב שאין לבנים ובנות מה לחפש שם. למרות שהצבא מבטיח לאפשר הלכתית לכל חייל או חיילת שמגיע לשם לשמור על ההלכה, אבל הצבא גם מאפשר לחייל וחיילת דתיים לא להגיע לשם בכלל. הרגע שהם חותמים שהם לא רוצים, הם לא מגיעים, ובעקבות שינוי פקודת השירות המשותף, היום גם קצין כזה. אני חושב שמה שהתכוון הרב רפי פרץ, זה לגבי מפקדים וקצינים, הוא רצה להביע הזדעזעות קשה. כן. כל הצבא הוא צבא מעורב בעצם. ודאי כל צבא הוא צבא מעורב. ודאי יחידות תומכות לחימה בחיל המודיעין, בחיל האוויר, אבל במובנים מסוימים זה כמו מקום עבודה. אנחנו חיים היום בחברה מעורבת, זה לא איסור הלכתי, זה המציאות. ובתוך החברה המעורבת צריך לשמור על כללי צניעות, ועל כמובן לשמור על ההלכה. אבל אני שואל אותך, הרב תהרלב, לגבי הרטוריקה הזאת, לגבי הרטוריקה שאנחנו שומעים יותר ויותר מצד רבנים בציונות הדתית, אולי זה מעיד על כך שהציונות הדתית נמצאת בשעת משבר מהבחינה הזאת, אולי צריך לחשב מסלול מחדש ביחס לשירות בצבא באיזשהו אופן. תראה, הציונות הדתית זאת אמירה כללית. אני חושב שחלק מרבני הציונות הדתית, אני חושב שזה המיעוט, יוצא וחרד וחושש מתהלכים שקורים לא רק בצבא, קורים בחברה הישראלית בכלל. תראה, המציאות מראה שבנות דתיות מתגייסות ובהמוניהם. ויש כל הזמן איזשהו חשש ואיום מפני מי יודע מה קורה, ואני מרגיש גם שמדי פעם מספר רבנים יוצאים לתקשורת עם אמירות קיצוניות כאלה ואחרות, אבל המציאות, אני חושב, היא הפוכה לגמרי. גם הבנים הדתיים בציונות הדתית וגם הבנות הדתיות הולכים, ממשיכים ללכת בהמוניהם. אני חושב שתפקידנו זה לחנך אותם, להכין אותם לצבא, להתמודד כמו שצריך
לצייד אותם במשאבים נכונים, למלות להם דלק נכון. בשביל זה הם לומדים קודם כל במערכות חינוך מצוינות, אנחנו משקיעים בזה הון רב. אני חושב שבכלל האמירה של הרב אבינר, שהוא קורא, אם אין פה יחידה מגדרית, או רק שהיא לא מעורבת, לא להתגייס, אני חושב שהיא אמירה אומללה. זה חשיבה, אני חושב שהיא לא נכונה, כי במובנים מסוימים זה אמירה ממש כמו התפיסה החרדית, שפתאום הדברים לא מתנהלים כמו שאנחנו צריכים. ברור. בכלל, הצבא, הרמטכ"ל, הדרג, הפיקוד הבכיר, איך שאני מכיר, אני עובד עם הצבא כבר 20 שנה, עושה מאמצים רבים רבים, לאפשר, עם כל השינויים שקורים בחברה הישראלית, לחיילים וחיילות דתיים ודתיות, לקיים את השירות שלהם בצורה הלכתית ולא לפגוע בפיפס הכי קטן שיכול להיות. אוקיי, הדברים ברורים. הרב בועז תהרלב, אנחנו מודים לך מאוד על הדברים החשובים האלה. תודה רבה לך. בבקשה, ערב טוב, שלום, שלום.